ערב טוב. ערב טוב. שמי חיים רוטר, יחסים ותקשורת. תחום ההתמחות שלי זה מערכות יחסים ותקשורת בין אישית מקדמת. מה זה תקשורת בין אישית מקדמת? זאת אומרת שאיך בעזרת התקשורת שלנו, הפנימית והחיצונית, אנחנו נקדם את המטרות שלנו. בין אם זה מטרה קטנה או מטרה גדולה. הבסיס לכל הידע הזה הוא בעצם תחום ה-NLP, Neuro-Linguistic Programming, ניתוב לשוני פיזיולוגי, והתובנות והכלים הם באמת בסיס לכל הפעילות שלי ודרך חיים שלי. אני מאסטר NLP בתחום, לא מזמן, אני בגילי המופלג, 60 פלוס, וזה הפלוס היחידי שיש לי, אז לפני שנה ורבע רק השלמתי עבודת דוקטורט בתקשורת, כך שאין אף פעם לא מאוחר. ולמעשה, כמו שאמרתי קודם, אני מומחה למערכות יחסים תקשורת בין אישית, אבל גם, כמו שאתם רואים כאן, אני גם מרצה, מאמן אישי, וגם עד לפני כמה חודשים שידרתי ברשת החינוכית של כל ישראל, והיום אני באולפן טלוויזיה אינטרנטית, החיים הטובים. תראו, כשאתם רואים פרצופים כאלה, אתם לא מכירים את האנשים האלה, נכון? מה זה עושה לכם? מרגיע. נכון? כן? כלומר, איך זה נראה לכם, איך זה מרגיש לכם. לעומת זאת, אם אנחנו רואים פרצופים כאלה, נכון? מה עדיף? בהסכמה זה. יפה. יפה. איך זה נראה, אגב. בסדר גמור. אז מה שאני רוצה להגיד לכם בעצם, שאני לא באתי להרצות לכם, כי אתם יודעים, אומרים מרצה, אלא באתי לדבר איתכם על יחסים בריאים משפרים בריאות. מה ההבדל בין הרצאה לבין לדבר על? שבדרך כלל מרצה מדבר, שאלות בסוף. אני מבקש את ההשתתפות הפעילה שלכם. זאת אומרת, גם אם אתם רוצים להעיר משהו, לשאול משהו באמצע, זה בסדר, אבל עם הרמת יד, אוקיי? כדי שנשמור על סדר ונכבד גם את האחרים. המוטו שלי זה שהחיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים ב... לסבך אותם, נכון? ומה בכל זאת הבשורה? הבשורה היא שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, כך אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם, וזה בדיוק האבסורד. האבסורד של החיים שלנו, שאת הפשטות אנחנו צריכים ללמוד, ואת המסובך אנחנו עושים באופן טבעי. אז היום נדבר באמת על איך היחסים שלנו עם עצמנו ועם הסובבים אותנו משפיעים על בריאותנו. כן, משפיעים על בריאותנו, ואיך נשפר את בריאותנו ואיכות חיינו על ידי שיפור היחסים שלנו עם עצמנו ועם הסובבים אותנו. והנה מספר עובדות. מכירים את המושג מחלות פסיכוסומטיות, נכון? בכלל מה זה פסיכוסומטי? זה בא מיוונית, כמו שאתם רואים, פסיכו זה נפש, סומט זה גוף. ומחלה פסיכוסומטית זה בעצם מחלה גופנית שמשפיעה או מושפעת בעצם על ידי גורמים נפשיים. אגב, זה הולך לשני כיוונים. וכמו שאתם יודעים, מה משפיע בעצם על הנפש שלנו לרעה? אמונות תפלות, נכון? כללות, מחשבות שליליות, פחדים, דימוי עצמי נמוך, יחסים, בעיקר יחסים גרועים מסובבים אותנו, כלומר משפחה, בני זוג, שכנים וכו'. אז שוב, למה זה משפיע עלינו לרעה בעצם? כל הנושא הזה של היחסים והאמונות וכו', כשאנחנו לוקחים מהחוץ פנימה. אומרים לקחת ללב, תאמר הפצ'ו, כן? בספרדית. ואנחנו בעצם מכניסים את הדברים האלה למערכת הרגשית שלנו, וזה משפיע על המערכת החיסונית שלנו. לכן אנחנו פגיעים יותר, כמו שאתם רואים, וגם בריאים פחות. מה זאת אומרת? אם למשל, אחד הדברים שאני מעביר והעברתי בעבר, זה סדנאות לניהול רגשות במצבי רוח. מה? אפשר לנהל רגשות במצבי רוח? ואם מישהו מרגיז אותי, אז מה?
אני בוחר לא להתרגש. אז המילה בחירה, את יודעת, זה נחמד, זה טוב, וזה נכון, כי אני בוחר אם אני קורבן או לא, ולמעשה היום אני, אין מצב שמישהו ירגיז אותי, או יעליב אותי, או כל דבר אחר. למה? כי אני מנהל את הרגשות שלי, כמובן שאני מיומן בזה, לא הייתי, גם אני הייתי עצבני כמו רובנו כאן, וכשמישהו חתך אותי על הכביש, אז הייתי מזכיר את כל שושלת היוחסין, נכון? לא הייתי שונה מרבים אחרים, ולשמחתי הנושא הזה של ה-NLP וכל מה שבעצם ספקתי בדרך חיים, היום כשמישהו חותך אותי, אז אני מנסה בעצם להבין אותו ולהגיד הוא מסכן, הוא ממהר, או שהוא רב עם הבוס, או שזה, אומרים מי הוא הגיבור, הכובש את יצרו. אז קודם כל, מה ההבדל באמת בין לכבוש את היצר או ניהול רגשות? כלומר, אם אני מעוצבן על מישהו, ונניח שהוא לקוח פוטנציאלי, אבל אני אוכל את עצמי בפנים, אבל לא רוצה, אני לא מראה את זה, כן, כי אני צריך אותו או משהו כזה, זה לא ניהול. כלומר, מה קורה בעצם? כאשר אני מתעצבן, אני נותן את הניהול של הרגשות שלי למישהו אחר. ומי אני הייתי רוצה שינהג את רכב חיי, כלומר, את ההגה של החיים שלי? אני. ואיפה כל זה קורה? איפה? אצלנו. יפה, בואו נכיר את הקופסה הזאת שנעים מאוד, זה מוח, מוח נעים מאוד, קהל. אפילו שלט או איזשהו סמארטפון או כל מכשיר שאנחנו רוכשים, אנחנו מקבלים איזה חוברת הדרכה, נכון? והמכשיר הזה שיש לנו בין האוזניים שאנחנו נולדים איתו, זה למעשה הקופסה שמנהלת, שם יש, בתוך הקופסה, יש ניהול של כל מה שאנחנו בעצם עושים, אף אחד לא מדריך אותנו, לא, איך אומרים, הוראות שימוש. אנחנו, איך אומרים? זורמים. נכון? זורמים. איזה מילה יפה. איזה מילה יפה, זורמים, נכון? מאיפה זה בא המילה לזרום? מים. נכון, מים, נהר, נחל. אז בואו נעשה רגע ניסיון קטן ככה בדמיון, אוקיי? תכתבו לכם בדמיון את המילה לזרום עם יוד, כתיב מלא, יש? רואים? יופי? כן. ותורידו את הרייש. לזרום. נכון? מה עדיף? לזרום. כלומר, אגב, זה בחירה שלנו, כי לפעמים גם טוב לזרום, זה בחירה. או אני ראש קטן, או אני... זאת אומרת, האם אני רוצה להיות מנוהל או מנהל, נגרר, גורר, מוביל, מובל וכן הלאה. זאת אומרת, זאת בחירה שלנו. אז בואו נכיר קצת מה יש לנו בעצם במוח שלנו, בקופסה הזאת. אגב, יש גם הבדל בין מוח הגברי למוח הנשי. אנחנו פחות ניכנס לזה. בהרצאה שלי על נפלאות המוח שלנו, שם אני מרחיב יותר, המחקרים מראים שהמוח של האישה הוא בממוצע קטן ב-14% מהמוח הגברי. אוקיי? אממה. ממזר. הרבה יותר ממזרי, הרבה יותר פעיל. אתם יודעים, אם היינו לוקחים עכשיו, נניח פה שמים ככה ראש של אישה, פותחים את הקופסה, מה היינו רואים שם? קופסאות, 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 חוטים, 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 זה כל הזמן עובד. זה כל הזמן עובד, כן? כל הזמן עובד. וגם כשאנחנו ישנים זה עובד. אבל אצל אנשים זה הרבה יותר, גם אנשים יכולות לעשות כמה דברים ביחד, נכון? אישה למשל יכולה לדבר בטלפון, להסתכל על המניו, לפחוש בסיר, לנענע את העגלה של הנכד ועוד כל מיני דברים. ולשמוע מה הילד. כן, ואם אנחנו נפתח את הראש של הגבר, מה נראה שם? גורניק. קופסה, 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 לכל קופסה יש מכסה, ובאמצע קופסה אחת ריקה. בשביל מה? בשביל מה? מול הטלוויזיה. אז אם, הנה כאן כבר יש טיפ לנשים. אם הגבר שאתן מדברות אליו והוא צופה בטלוויזיה, אם זה ספורט או אם זה משהו אחר, אצלי למשל זה חדשות. אז אם את מדברת אליו והוא לא מגיב, אל תתרגזי עליו. תבואי, תשימי ככה, ואז הוא יגיד, רגע,
הוא יסגור את הקופסה של הטלוויזיה, יפתח את הקופסה של האוזן, אז הוא יכול לשמוע. כן? זאת אומרת, אם אנחנו מבינים את הדברים האלה, לא נורא, אני למשל כשאני נוסע, והווייז אומר לי ימינה, שמאלה וכו', והרדיו עובד, ונניח מי שהיא על ידי מדברת, אז סביר להניח שאני שומע פתאום טרוקות, מהתחיל מחדש. למה הייתי צריך לפנות ימינה, ולא, למה? כי אני גבר. ככה אני חושב לפחות. ואני יכול לעשות רק דבר אחד. אז אלה ההבדלים. אבל באמת בואו נכיר קצת. מה בעצם יש לנו כאן? כלומר, המוח שלנו בנוי מה... יש כאלה שקוראים לזה תת מודע, אני קורא לזה לא מודע. יש לנו במוח הזה את הכל. יש לנו את המערכות הפעלה, יש לנו את הזיכרון, יש לנו הרבה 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 דברים שאנחנו תכף נפרט מה זה התת מודע או הלא מודע, ומה זה המודע. אם אני אדמה את זה למכונית, אז התת מודע זה כל המכונית, ועם המנוע ועם כל מה שיש בפנים, והמודע זה ההגה. אוקיי? זה ההגה שלנו. כי או אנחנו ננהג במודע את החיים שלנו, או הלא מודע ינהג אותנו. אוקיי? אז בואו נראה. מה יש לנו במודע? מהמילה אוצר, כן, אוצרים באלף, את כל החוויות שלנו, הזיכרונות שלנו, כל מה שלמדנו, שמענו, חווינו, עשינו, שמחנו, עצבנו, היינו בריאים, חולים, הכל מהרחם ועד היום. עכשיו תחשבו שכל החוויות האלה, אנחנו נזכור אותם כל הזמן. לא נוכל לתפקד. מה יש לנו במודע? המודע שלנו זה בעצם הכוח המניע. כלומר, מה מניע אותנו? המחשבות שלנו, כן? ומה שאנחנו במודע. החלטות אנחנו מקבלים במודע. למרות שבנושא של החלטות יש פה גם עניין של רוב ההחלטות שלנו הן על בסיס רגשי. אז גם שאנחנו מחליטים משהו, הרבה פעמים זה עולה עם הרגש ולאו דווקא עם השכל. המוח, זאת אומרת, החלק המודע הוא גם הבוחן, המחשב, הלומד, הלוגי והמציב מטרות. כלומר, אם אני מציב מטרה שאני מחר אהיה באיזשהו מקום או בעוד זמן אני אסע לאיזשהו מקום או אקנה משהו, זה מטרה. ויש לנו את הזיכרון לטווח קצר, כי אמרנו שאם אנחנו בזיכרון הגדול, אתם יודעים, זה כמו מי כאן לא יודע איך בנוי מחשב? אני לא מדבר על הדברים כלומר, כמו מחשב, יש לנו את את ההארד דיסק, כן? שהוא בעצם מכיל את הכל. הוא מכיל את התוכנות, תוכנת ההפעלה, וכל מה שהכנסנו לתוך המחשב, אוקיי? יש לנו את הזיכרון לטווח קצר שנקרא RAM, שהוא בעצם, אם נניח המחשב יכול להיות 100 ג'יגה או 150 ג'יגה או הרבה יותר או 500 ג'יגה, אז פה מדובר עד 4 ג'יגה, כן? זאת אומרת שאנחנו בעצם לוקחים את הדברים, זוכרים לטווח קצר את מה שאנחנו צריכים לזכור עכשיו. אז לזיכרון הקצר למשל, הוא יכול להכיל בין 7 ל-9 פריטים פלוס מינוס 2. מה הכוונה? בואו נעשה ניסיון קטן. אני בטוח שאתם מכירים, וכל אחד, אני מוכן לחתום, שמכיר לפחות 20 שמות של פירות. 20. מי מוכן או מוכנה עכשיו למנות לי ברצף שמות של פירות? בבקשה, מי מוכן או מוכנה? אוקיי. תפוח, אגס, בננה, אפרסמון. זהו. זהו. ברגע שאת אמרת, מה בעצם, אפילו לא הגעת לשבע. למה? כי מה עשית בעצם, מה זה היה זה? הפנייה לזיכרון הגדול, כי זה ישנו שם. אבל ברצף, את לא זכרת אותם. זאת אומרת, איך, למשל, אם אני אשאל אותך, איזה בגדים יש לך בארון? כי בארון יש לך את הבגדי חורף ובגדי קיץ והסתיו ולשמחות ולספורט ולמה שאת רוצה. אם אני אתחיל להגיד לך, תגידי לי מה, אני אשאל אותך, מה יש לך בארון? תתחילי למנות הרבה, לא תזכרי. נכון, יש לי גם את זה וגם את זה, אם תראי, אוי, איך לא זכרתי שיש לי גם את זה. זאת אומרת, זוכרים את הדברים האלה. אבל אי אפשר לזכור את זה כל הזמן, אוקיי? מה עוד יש לנו? עכשיו, מה יש לנו בלא מודע?
הלא מודע הוא יותר גדול, אמרנו. יש לנו את הדמיון, נכון? הרי כשאנחנו מדמים, זה משהו שהוא לא מציאות, תכף נדבר גם על זה, על המציאות ודמיון. יש לנו את הפרשנות. מה זה פרשנות? העובדות הן עובדות, אוקיי? אם נניח העובדות אומרות שעכשיו יש לנו 24 מעלות בחדר, אז יש מי שיגיד זה קר מדי, מישהו אחר יגיד זה חם מדי, ואתם מכירים כולכם, תגביר את המזגן, תוריד את המזגן, תגביר את הווליום, לא שומעים, אין שומעים? אין מזגן. האם טוב עכשיו בארץ או לא טוב בארץ? פרשנות. יש עובדות. האם זה טוב או לא טוב? תלוי איך שמסתכלים על זה. יש לנו את הרגש. שוב, רגש זה פחות לוגי. יש לנו את הזיכרון, כמו שאמרנו הגדול. יש לנו את האינטואיציה. מה זה אינטואיציה? איך אומרים את זה? איך? תחושת בטן. ובדרך כלל האינטואיציה אצל אנשים הרבה יותר מפותחת. זה לא שלגברים אין. לגברים גם יש אינטואיציה, רק מה? הם עובדים יותר עם שכל. ולרוב, אם אנחנו נקשיב יותר לרגשות שלנו ולאינטואיציה שלנו, זה באמת יותר נכון. כי בסופו של דבר, זה עולה החוצה. מה עוד יש לנו? הרגלים. דיברנו על הרגלים. הנה, את יושבת שם בקצה. את אומרת, זה הרגל שלי, זה המקום שלי. זה הרגלים. מקובל. כן, ככה אני רגילה, ככה אני רגיל. ובעצם, אתם יודעים שככל שעולה הגיל, יותר קשה, יותר קשה לשנות הרגלים, נכון? אני כבר, מה אני עכשיו אשנה הרגל? אני כבר רגיל וכו', איך אומרים, זה כמו שלעמוד בביצה עד פה, ורואים שם דשא ירוק וזה ויפה, אבל מה, זה פה זה כבר חם, אני כבר מכיר את הביצה הזאת, מה אני יודע מה יש שם? אמרנו שלשנות זה קשה, אפילו כמעט בלתי אפשרי ככל שעולה הגיל. אז מה כן? אז לגבי השינוי, אז מה הבשורה אם אני אומר שקשה לשנות? מה הבשורה? מה עושים? לקבל. יוצרים הרגל חדש, אוקיי? כי אם אני, עד לא מזמן, היה לי את הדבר הזה, שזה נוט 2, כן? והחלפתי אותו ל-7, אז מה קורה בעצם עם הנוט 2? אני לא משתמש פה. כלומר, ברגע שאנחנו מתרגלים, יוצרים הרגל חדש, אנחנו באופן אוטומטי מזיזים את ההרגל הישן הצידה. דוגמאות אין ספור, אנחנו כל יום יוצרים הרגלים חדשים. התחלנו פעם עם טלפון כזה עם חוגה, נכון? ואחר כך עם מספרים כבר שעושים דרר כזה ככה, ואחר כך היה טלפון דיגיטלי, ואחר כך האלחוטי וכן הלאה, ואנחנו מתרגלים, אנחנו כמעט כל אחד מ... זאת אומרת, אנחנו יוצרים כל הזמן הרגלים, אם אנחנו רוצים או לא רוצים, מחליפים רכב? הרגל חדש, רכב חדש. לומדים אותו מהר, אבל הרגלים חדשים. אז אמרנו, דמיון, פרשנות, רגש, הרגלים. פעולות ותגובות אוטומטיות. פעולות ותגובות אוטומטיות. היום אנחנו, כששומעים איזה בום, כן? מה קורה? עכשיו קופצים, מתקפצים. כן? כי אנחנו רגילים כבר, יש לנו זיכרון קולקטיבי של כל מיני דברים. נופלת כוס, אנחנו קופצים. מה זה? למה? כי בילדות שאיבלנו כוס והיה קריסטל או משהו וזה, קיבלנו אפילו מכה בטוסיק, איך אתה לא נזהר וכו', כן? היום מה זה כוס? 5 כוסות או 6 כוסות ב10 שקלים או משהו כזה, כאילו, אבל עדיין התגובות שלנו הן אוטומטיות. נשפך משהו, וואו, איך? כן? היום אני ברוך השם? אוקיי. הלאה, אז אמרנו אינטואיציה, הלא מודע שלנו כל הזמן דורש סיבה. הוא רוצה לדעת מה, איזה מילה, מילת הקסם? למה? למה? ומאיפה זה בא? כשהיינו ילדים או תינוקות, או אתם יודעים היום כסבים וסבתות, כן? שהקטנים, סבתא, למה? אמא, למה? אבא, למה? זה עולה לנו ככה, זה אומר, די עם הלמה שלך, נכון? ככה.
מה אנחנו עושים באותו רגע? סוגרים את אזור הלימוד של הילד. כי אנחנו אומרים לו, למה לא שואלים? אוקיי? ואז כשהוא מגיע לבית הספר, וחוזר הביתה ואומר, לא הבנתי, ולא מכין את השיעורים, ואמא אומרת, למה לא שאלת את המורה? מה הוא יגיד הילד? אם אני אשאל, אז יצעקו עליי, למה אתה, למה? די עם הלמה שלך, כי זיכרונות, כן? כלומר, זה נחרט. אבל כשאנחנו גדלים, מה בעצם דורש את המילה למה? הסבר, תירוץ, ואנחנו לאט לאט, למה איחרת, למה באת, למה לא אמרת, למה כן אמרת, ואז אז אנחנו צריכים לתת סיבה. אגב, אלפי התירוצים זה מי? הגברים, תמיד. אוקיי, הלא מודע שלנו, הלא מודע שלנו, דיברנו על הרגלים, חיים, אז הלא מודע שלנו, הוא לא אוהב שינויים. איך אומרים, באמא שלך תעזוב אותי, טוב לי כמו שאני ככה, מה עכשיו אני אלך לשנות? עד שאתה מחליט לשנות. אז הוא לא אוהב שינויים. למה הוא לא אוהב שינויים? למה? כי הלא מודע שלנו רואה את התמונה הגדולה. מה הכוונה? אני אתן המחשה הכי טובה. פאזל 2000 חלקים. יש תמונה על המעטפה, מפרסית, 2000 חלקים. איך מתחילים? אז הלא מודע שלנו הוא רואה את התמונה הגדולה, ולכן קשה לו להחליט. המודע, הוא אומר, הלא מודע הגדול, אומר, איך אני אגיע לזה? המודע אומר, איך אני מתחיל? איך אני מתחיל? אחד. איך אומרים, מסע של 1,000 מילים, מתחיל בצעד. יפה. אוקיי, הלאה. הלא מודע שלנו, לא מבדיל בין מציאות לדמיון, דיברנו קודם על דמיון, כן? לא מבדיל, למה? כי אם אני עכשיו חושב על מחר, אז אני כרגע חי את המחר. בואו נעשה ניסיון ונראה, אבל ממש להמחיש את זה, שהלא מודע שלנו לא מבדיל בין דמיון למציאות, אוקיי? מי כאן לא יודע לדמיין? כולנו? יופי. בואו נדמיין, תדמיינו, שעל הברכיים מונחת צלחת. יש? כן, אגב, ככה זה כן, ככה זה לא. בסדר? יופי. עכשיו, על הצלחת מונח פלח של לימון. בכוונה לא שמתי עם צבעים, כדי שתדמיינו אתם את הלימון. יש? יש. יופי. תדמיינו שאתם מחזיקים את הלימון הזה בשלוש אצבעות, בעדינות, לא לשחוט אותו ככה. יש? כן. יופי. תדמיינו שאתם לוקחים את לימון ובודקים את המרקם ואת הגרעינים ואת הקליפה שלו. יש? יופי. עכשיו תדמיינו שאתם נותנים את הביס של החיים שלכם של הלימון הזה. איזה טעים. איזה פרסומיוס. מי הרגיש חמוץ ירים יד? חמוץ, מה? שאלה. למה? היה פה לימון? לא. לא. אבל הדמיון, המוח שלנו, לא מבדיל בין מציאות לדמיון. הלא מודע שלנו יודע להשמיט דברים מיותרים וגם להשלים דברים. הלא מודע שלנו לא מבדיל בין הזמנים. לא מבדיל. יש לו רק זמן אחד. איזה זמן? הווה. הוכחה? אפשר לעשות משהו אתמול? לא. אפשר לעשות משהו מחר? כן. מה אתה אומר? שאני אחליט לעשות, אני אעשה מחר. אתה בטוח שאתה תעשה את זה? אתה יכול לתכנן את זה, אתה יכול לחשוב על זה, אתה יכול גם לתכנן בעוד 10 שנים, זה בסדר. אבל כשיגיע זמן המחר, קודם כל, אם כן זה, תעשה את זה, אם כן מגיע, ואם כן אתה מגיע בריא והכל, אז מתי זה, מתי אתה עושה את זה? עכשיו. בהווה, תמיד הווה. עוד הוכחה. מי מכם שאלו אותו פעם, לאן תיסעו בחנוכה? מה תעשו בשבת? את מי שאלו ככה פעם? ממש לא. איך שואלים אותך? מה תעשי בשבת? אף פעם לא. מה את עושה בשבת? מה את עושה בשבת? תגידי, מה את עושה בערב?
לאן את נוסעת בחנוכה? אצל מי את, אצל מי את עושה את הפסח או את הראש השנה, נכון? מה זה? באיזה זמן זה? תמיד עובד. הרי גם בלי שאנחנו נחשוב על זה, אנחנו מדברים בזמן הווה. אנחנו אף פעם לא אומרים מה תעשי. הלא מודע שלנו רואה כל דבר בתמונות. ולכן למילה לא אין משמעות. אוקיי? ולכן בואו נראה רגע. אני עכשיו מבקש מכולם, מכולם, לא לחשוב על 352, לא לחשוב, על מה אתם חושבים? 352. אבל ביקשתי לא, כל כך יפה ביקשתי. למה? כי אנחנו רואים את התמונה 352, ולכן, כן, מי שרוצה לעשות דיאטה, אז לא לאכול שוקולד, לא לאכול שוקולד, לא לחשוב אפילו על שוקולד. כלומר, מה בעצם פה אנחנו רואים? שהלא זה לא מטרה, הכן זה מטרה. עוד הוכחה, אנחנו הולכים לסופר, אנחנו עושים רשימה של מה? של דברים שאנחנו לא רוצים לקנות, אוקיי? אז תזכרו שהמילה לא אין לה משמעות. כל דבר שאתם אומרים אני לא רוצה זה, או אני לא רוצה לעשות זה, או משהו כזה, תנסו להעביר את זה למה כן, כי זאת דרך חשיבה. קוראים לזה חשיבה חיובית, אבל תחשבי חיובי. אבל מה זה אומר? איך לעשות את הדבר הזה? אז המוח שלנו כל הזמן עובד. מחשבות כל הזמן באות. גם אם אנחנו, כשאנחנו ישנים, המחשבות באות. והרבה פעמים אנחנו מקבלים את המחשבות, לפעמים אפילו הרוב, זה תלוי ב-state of mind, מה שנקרא. אבל הרבה פעמים אנחנו, דווקא את המחשבות השליליות מטרידות אותנו, נכון? ואז עושה לנו לא נעים. אז מה קורה? כיוון שהמוח שלנו בנוי כך שאנחנו יכולים לחשוב רק מחשבה אחת בו זמנית, כמו לא יכולים לצאת פה שני כדורים, אפשר לעבור ממחשבה למחשבה. אבל באופן יזום, אם יש לכם מחשבה מטרידה, פשוט תנסו לחשוב באופן יזום על משהו שהיה לכם כיף, או שיהיה לכם כיף, או כמו שאני אמרתי קודם, או על הנכדים, או על דברים שעושים לכם כיף. תנסו. מה, אבל אם אני בבאסה, מה פתאום עכשיו אני... כן, זה בדיוק הנקודה. באנגלית אומרים, fake it until you make it. תזייף עד שזה יהיה אמיתי, נכון? אז אנחנו יכולים לגרום בעצמנו באופן יזום את הלך הרוח ומצב הרוח שאנחנו רוצים להיות פה. כשאנחנו קמים בבוקר, אנחנו כבר יכולים לחשוב על בחירה. איך אני רוצה לחוות את היום. אוקיי, אז מה הפתרון? איך משנים מצב? כלומר, איך בעצם משנים את הנושא של היחסים שלנו עם עצמנו ועם אחרים, איך משפרים את בריאותנו ואיכות חיינו, כי עד עכשיו זה בעצם קצת הקדמה על איך פועל המיינד, ואז ניקח את זה מה זה נקרא נחמדים לכולם? קודם כל, זה תמיד טוב, אבל קודם כל, כשאנחנו אומרים תקשורת בין אישית, נכון? הרי מה זה עם כולם? מה זה תקשורת בין אישית? בדרך כלל אומרים ביני ובין אחרים, נכון? אבל בין אישית זה גם ביני ובין... זה קודם כל ביני ובין עצמי. איך אני מתקשר עם עצמי? כי התקשורת שלי הפנימית היא בעצם אחר כך יוצאת החוצה. מערכת האמונות שלנו, מה שספגנו. האם אנחנו רואים את זה בהלך רוח כזה או אחר? אוקיי? אז התשובה היא שינוי כיוון. כלומר, איך אנחנו משנים את המצב? על ידי שינוי כיוון או שינוי גישה. מה זה אומר? כלומר, במקום מהחוץ פנימה. מה זה מהחוץ פנימה? כמו שאתם רואים פה, אני הקורבן, המסכן, המצפה, כן, מצפה שיעשו לי, יתנו לי וכו'. לא מבינים אותי, הביקורתי, השיפוטי. והמתרגז והמשפיע והחסר סבלנות והיודע הכל. אני יודע הכל, כן? אז במקום לקטר, לשפר. כלומר, להפוך את הכיוון, להפוך את הכיוון זה מהפנים החוצה, כלומר מעצמנו אל האחרים. קודם כל, אני השלם, לא המושלם, אבל השלם עם עצמי, אוקיי?
מה זה שלם, המילה שלם? אני חי בשלום. שלמות, שלם, אוקיי? אם אני שלם עם עצמי, אני יכול להיות גם שלם עם אחרים. אם אני חי בשלום עם עצמי, אני לא... למה אגב? כמעט בלתי אפשרי, אני לא יודע. Never say never, אומר, אף פעם תגיד אף פעם. אבל למה כמעט בלתי אפשרי לעשות שלום בינינו ובין הפלסטינאים? למה? כי אנחנו לא שלמים בתוכנו, והם לא שלמים בתוכם. וגם אצלנו יש בעד ונגד. אנחנו בתוך המפלגות מפולגים, ואחר כך בתוך הכנסת מפולגים, כן, והם יש להם את הפתח ואת הזה וחמאס ועניינים ודחלן לא דחלן זאת אומרת, אז איך נעשה שלום? עם עצמנו קודם לעשות שלום. והם עם עצמם. ולכן, לכן השלם, אני השלם, זה אני חי עם עצמי בשלום. אוקיי? הנותן, נתינה. אגב, מה זה נתינה? זה שוב, אני רוצה, זה מילים שהם לא סתם אני עומד עליהם. מה זה נתינה? לתת, להעניק. כן, אבל מה זאת אומרת? נתן. לתת, מה? ולקבל? לא. נתינה, נכון, נתינה זה הולך לשני הכיוונים, אבל אם אני רוצה לתת, אז הנתינה כדי ש... איך אומרים? לא על מנת שאני מצפה לקבל. כי אם... אתם יודעים שיש הרבה אמאות או אבות, אבל דווקא יותר אמאות, ואני שומע את זה לא פעם. אני נותנת ונותנת ונותנת לילדים, מה אני מקבלת, איזה יחס אני מקבלת, או מה אני מקבלת בחזרה, או מקבל, לא משנה, אני כרגע, כן? מה ההבדל בין נתינה למה שאנחנו אומרים? ברגע שאני נותן משהו ומצפה לקבל תמורה, זה לא נתינה, זה סחר חליפין. אני נותן סחורה, נותן, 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 אני רוצה את התשלום על הסחורה. אני לא מקבל? לא טוב. כן? אז נתינה, למי זה עושה טוב כשאנחנו נותנים? לנותן. קודם כל הנותן. קודם כל הנותן, וכמובן גם לזה שמקבל. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד טיפ קטן, כי אלה דברים שאנחנו לא מודעים אליהם, אבל באמת אם תיקחו דבר או שניים, אתם לא תזכרו את הכל, אבל דבר או שניים, כבר ישפר לכם איכות החיים. אני בטוח שקורה לכם לפעמים שמציעים לכם משהו, נכון? לתת, עזרה, לא יודע מה. ואתם אומרים, כמו שאותי לימדו, גם כן האמא לימדה אותי, איך אומרים, אפילו בעברית אומרים, שונא מתנות, תחיה, כן? אבל ממה? מה קורה כשאנחנו אומרים לא, באמת תודה, וכן אנחנו צריכים את זה. כן אנחנו רוצים את זה, אבל לא תודה. מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו חוסמים לנותן את האפשרות לתת את הנתינה שלו. כלומר, אם מישהו מציע לכם ואתם צריכים את זה, פשוט תגידו מילה אחת קטנה. תודה. עם חיוך. זה הכל. כל כך פשוט. גם לבקש אגב. מה פתאום אני אבקש? מה, אני מכיר אותו, אני אבקש, הוא לא ייתן. אז כמו שאמרנו, הנותן, האכפתי, הרוצה להבין את האחר, המפרגן, איזה מילה קשה, לפרגן, נכון? הפרגון, כמו שיש לנו ביקורת, אתם יודעים, אומרים, יש ביקורת בונה. אין חיה כזאת. זה ביקורת, זה לא בונה. אין חיה, ביקורת זה ביקורת. למה? כי מה בעצם הביקורת אומרת? אתה לא בסדר. זה לגופו של אדם, לא לגופו של עניין. יש ביקורת, יש בקרה. אם אנחנו נחליף את המונח ביקורת בבקרה, מה ההבדל? ביקורת עובדת על הרגש, כן? הבקרה זה על השכל. רגע, חיים, אתה באמת אתה בסדר, אבל מה שאמרת אתמול זה היה כל כך לא לעניין. אם היית אומר את זה או תגיד את תעשה פעם אחרת או לא יודע מה, זה בקרה. אוקיי, בעיקר אם לא רק מה לא, אלא גם הצעה להציע מה כן. ויש גם ביקורת, בקרה והוקרה. הוקרה. אם אתם תשתמשו בהוקרה, זה כמו שאני אגיד לך, חיים, אני, סליחה שאני לוקח אותך ככה, אבל השם שלך מוזר כזה. אז
אם אני אגיד, חיים, באמת, אתה אדם אינטליגנטי, ואני מאוד מעריך אותך, אבל אני מתפלא שבאמת עשית כזה דבר. כי ממך אני מצפה באמת, אגב, עשיתי את זה פעם באימון אישי עם מורה בחינוך מיוחד. זאת אומרת, מה שהכי מרגיז אותי, אני מסתכל על השמון, מה שהכי מרגיז אותי זה שהילדים לא נותנים לי כבוד. וואו, איזו מילה, כבוד. כבוד לא נותנים, לא מבקשים, כבוד נותנים. תכבדי את הילדים, תראו איך שכבדים. מה קורה בדרך כלל כשיש איזה ילד מופרע בכיתה? המורה קוראת לו, יוסי בוינה, עוד פעם אתה, כל הזמן אתה, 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 אתה. מה בעצם? אומרים, תן לאדם שם, הוא ישמור עליו. Trouble is my name. המורה אומרת, כל הזמן אני ה-trouble maker, אני עושה בעיות, אני אמשיך הלאה להיות זה תפקידי. כלומר, במקום זה, תנסי לקחת את הילד הכי מופרע ותגידי לו, יוסי, כמו שאמרתי, אני מתפלט עליך, אתה יכול להיות מנהיג הכיתה. איך אתה, ממך דווקא, אתה עושה כאלה שטויות, כן? ואז הילד אומר, המורה אומרת שאני ככה וככה, ואתה ילד חכם, וכל הדברים האלה אני צריך לשמור על זה. שהיא תעריך אותי, כי אני רוצה לקבל עוד הערכה. זה גם בבית ככה. אתה ילד רע, אתה זה, הנה, תלמד מהאח שלך, וזה, האח שלי יותר טוב, אני, זה בסדר. כאילו, אלה דברים שאנחנו לא לומדים אותם לצערנו בבית ספר, אולי במכון אדלר, או בכאלה הזדמנויות של הרצאה או סדנה כזאת או אחרת. אז אני המרגיע גם, קודם כל מקבל את השונה. מקבל את השונה. אנחנו בדרך כלל, קשה לנו לקבל את השונה. העניי עירך הקודמים אומרים לנו וכו', זאת אומרת, אנחנו בעצם, אנחנו כישראלים נוסעים לחול, באיזשהו חור פתאום שומעים עברית, וואו איזה יופי, יכול להיות האדם הכי מופרע שלא היינו אומרים לו שלום פה בארץ, אבל שם אנחנו סחבים. למה? כי אז משלנו מה שנקרא. המרגיע, המעודד, השואל ומברר, כמה זה קשה, כמה זה קשה. למה? כי אנחנו במוח שלנו בונים סיפורים. אנחנו חושבים משהו על מישהו, בונים סיפור, תסריט, מביימים אותו, משחקים אותו, וגם חושבים שזה נכון. בלי לברר, בלי לבדוק. ככה זה. הסבלני, העוזר, המתפתח, הלומד והמשתפר. אז מה אתם אומרים? אפשרי לשנות כיוון? אפשרי לשנות גישה? כן? מה מוסר השכל של הסיפור? מה הוא עשה בעצם? שינוי מה? שינוי גישה. כן? כלומר, מי המסכן הקורבן? הנה יש הזדמנות. יושב מסלול מחדש. נכון. אז מה כאן מוסר השכל? שאם חמור יכול לעשות שינוי כיוון, גם אנחנו יכולים לעשות, נכון? זה המוסר השכל. אוקיי, אז כן, אז איך משפרים את היחסים שלנו עם הסובבים אותנו? איך משפרים את בריאותנו? התשובה היא התפתחות אישית כמפתח לאיכות חיים. תראו, הרבה פעמים אומרים, אגב, לסלוח ולשכוח, כן? סלחתי אבל לא שכחתי. לאן זה הולך? זה נכנס עמוק בפנים לכל מיני מקומות, ותדעו לכם שהרבה אנשים, יכול להיות שגם חלק גדול מאיתנו, נושאים תאים סרטניים רדומים ויכולים לעבור את כל החיים שלנו בשלום. אבל יש דברים רגשיים חזקים מאוד, כן? סטרס, דברים כאלה, כל מיני אירועים, לא רוצה למנות פה את כל הדברים הלא טובים, שזה בעצם פוגע לנו במערכת החיסונית ומעורר הרבה פעמים את התאים הסרטניים או מחלות אחרות. כן? הרי אנחנו לוקחים את זה לבטן, נכון? אז לסלוח פירושו לשחרר כעס, פשוט מאוד. ברגע לסלוח, אבל לסלוח ממש. להגיד, אוקיי, זה קרה. כי סלחתי ולא שכחתי, זה לא סליחה. אולקוס לא מקבלים ממה שאוכלים, אלא
ממה שאוכל אותנו. אוקיי? לא ממה שאנחנו אוכלים, אלא מה שאוכל אותנו. אז לפי הרפואה הסינית, כמו שאתם רואים, אבל גם לפי הקבלה אגב, יש פה סיבות למחלות כמו קנאה, שנאה, תסכול, חשדנות, דאגה, פחד, חוסר וארגון, ביקורת ועוד. כל הדברים האלה בעצם, זה נכנס לנו פנימה, זה בעצם מערער את המערכת החיסונית. כי מה שמונע מאיתנו הנאה זה הרגשות השליליים. אוקיי? הרגשות השליליים זוללים אנרגיות. אתם מכירים את זה שלפעמים, איך להגיד את זה? לא בא לי היום לקום בכלל, לא. מכירים את זה כזה דבר? מכירים. או להגיד למישהו או למישהי, כן? אין לי כוח אליך, או אליו יותר. מה זה אין לי כוח? אני צריך להרים אותו? לא. אבל עצם הרגש זה מרוקן את המצברים, לא בא לי בכלל, לא. לכן, מחשבה ש... למה לא בא לי? צריכה להיות סיבה. לא בא לי כי. אוקיי? כי היום הולך להיות ככה, או כי חוויתי את זה, או אחרת, או אני יודע מה מחכה לי, או כל הדברים האלה. לעומת זאת, הרגשות החיובים מוסיפים אנרגיה. אם שמתם לב אפילו לקחתי את צבע אדום לשלילי וירוק לחיובי, כי בדרך כלל מה שצומח ומה שטוב זה בצבע ירוק. כי מחשבה חיובית מביאה רגש חיובי, שגורם לפעולה חיובית וההפך. בואו נבחן את זה. שבת בבוקר, יום יפה, מה בא לנו לעשות? טיול, פיקניק, לוקחים לזה, עולים על ג'בל, עניינים, הולכים לזה. ובדרך כלל ביום רגיל, מה? אין לי חניה 20 מטר מהבית, מה אני עושה? אז הלאה. רפואה שלמה, מה זה רפואה שלמה? זה שלמות הנפש, הגוף והנפש החשיבה. כי אומרים, גוף ונפש, נכון? אני מיד מרצה, כי אני רוצה להתרכז במילים. אומרים גוף בריא, זאת אומרת, נשימה בריאה, גוף בריא ונפש בריאה וכו'. נפש בריאה בגוף בריא. אבל מה גורם לנפש להיות בריאה? המחשבה. כלומר, כשאומרים למישהו רפואה שלמה, זה גוף, נפש ומחשבה. ומחשבה, כי זה כל העניין פה. מי ששלם עם עצמו ועם הסובבים אותו, כן? משפיע לטובה על שלמות בריאותו, זה עובדה. השלמים עם עצמם מתמודדים, כן? כי יש, אפשר להגיד יש בעיה, או אפשר להגיד זה אתגר, אוקיי? השאלה איך אנחנו, אגב באנגלית, כן? יש, בעברית אנחנו אומרים, יש לנו בעיה, ישר, יש בעיה, קופצים. באנגלית, we have a situation. יש, we've got a problem, or we've got a situation. אפשר להגיד גם, יש מצב, אוקיי? יש מצב. כלומר, כשאנחנו אומרים, we've got a situation, יש לנו מצב, זה מה? זה בדיקה, זה שכלי. זה התמודדות. קודם כל לבדוק, כי אולי לא, כן? לוקחים את, נניח, באיזשהו מפעל, יש בעיה בקו הייצור, לוקחים את כל המהנדסים, בודקים בזה, לא, זה בסוף רואים שזה, או נורה נדלקה בתא הטייס, אני יודע, בסוף בודקים, זה הייתה רק נורה. כלומר, אז לא תמיד ה-situation זה problem. אבל כשאומרים, we've got a problem, זה כבר בעיה. אלא אם כן, חלילה, באמת problem זה משהו שרואים את השם, משהו שמתרחש, אנחנו כבר מזהים אותו כ-problem. תזכרו את החוק הפשוט הזה, אגב, אז אמרנו, השלמים עם עצמם מתמודדים, אחרים, מאשימים. אכלו לי, שתו לי. אכלו לי, שתו לי, זיזו לי את הגבינה, נכון? וכשאני אומר למשל, הנה את לא בסדר, סליחה שאני עושה את זה ככה, אבל את לא בסדר. כשאני מראה עם האצבע ככה, לאן הולכות שלוש אצבעות אחרות? אבל זה אף פעם לא אני. אף פעם, מה פתאום? זה תמיד מישהו אחר. אז השונים עם עצמם מתמודדים, אחרים מאשימים. ותזכרו, כמו שמשרד התחבורה פעם, אני מנסה לשמור עליו. כן, על הכביש, על פי הצודק. אנחנו לא נגרש אותך. בסדר, אוקיי. אז כן, ככה גם בחיים שלנו. אל תחפשו את הצדק, כן? תראו, בנושא של מערכות יחסים, יש פה משל הקיפודים, אני לא אתן לכם לקרוא את הכתב הקטן, אז אני אספר את זה. תראו,
כשאנחנו אומרים מערכות יחסים, מערכות יחסים עם הקרובים לנו, בעבודה, במתנס, בכל מקום שאנחנו, אגב, כשאני מגיע, אני אגב מרצה גם בצהל, גם לחיילים בסדיר ואנשי קבע, ואגב יש ביוטיוב גם הרצאות שלמות שלי, יש למשל על תקשורת מקדמת בפני 250 מפקדים בבית הספר ללוחמה בטרור, או לנשות הקבע 8200 על עוצמת הזוגיות, או יש כמה הרצאות. אז אני מרצה מהצעירים ועד לדיור מוגן, כן? אז, ולכל אחד כמובן, אני משתדל שייצא עם משהו. אבל התקשורת זה לדעת איפה אני נמצא, ובעצם להבהיר להם שאם זה ביחידה צבאית, או להבדיל בדיור מוגן, כן? שנמצאים באיזושהי קבוצה, אז משל הקיפודים ייתן לכם קצת, או בבית, במשפחה, או בכל מקום, או שכנים בבניין. בארץ שהיה קור בחורף, אבל קור אימים, הקיפודים בקור כזה היו מתים אחד אחד, קופים מקור. מה עשו כדי להתחמם? להתחבר יחד. להתחבר, נכון? התחברו. ואז שמרו על קור גופם, אבל זה קיפודים. דוקרים אחד את השני. דוקרים אחד את השני, לא נוח. ואחרי כמה זמן התחילו להיפרד שוב, אז שוב התחילו למות. זאת אומרת, מה זה בעצם המשל הזה נותן? שגם אם אנחנו דוקרים צד אחד השני או נתקרים צד מהשני, המשפחה, הסביבה שאנחנו נמצאים, השכנים, אז זה המערכת שאנחנו חיים איתה. שבט. אז גם, השבט לגמרי. אז גם אם זה דוקר קצת לפעמים, ולא נעים לפעמים, ומילה פה, וזה שם, והוא אמר, והוא צעק, וזה. אם אנחנו נתחיל להיפרד, ונתחיל להיות לבד, אנחנו לא נשרוד. אז החיים הם פשוטים, אז תהנו מהפשטות, תראו כמה דברים פשוטים. מתגעגעים למישהו? תתקשרו, תראו. אני בטוח, וגם כאן אני אומר את זה, זה דווקא גם בכל משפחה, אבל זה גם בדיור מוגן, או זה, שמה בטענות בדרך כלל של אנשים מבוגרים יותר? לא, הם לא מתקשרים. הילדים לא מתקשרים. אני למשל יודע שהילדים שלי הם עסוקים, אז במקום את זה, שמתקשרים כבר, אז מה אני אומר? איזה יופי שהתקשרת, מה נשמע? מה קורה? עכשיו, אם אני רוצה, אם אני מתגעגע ורוצה לדבר איתם, מתקשר. אז אני מתקשר. מה הסיפור? הכתר לא ייפול לי מהראש. רוצים לפגוש? תזמינו, תקבעו. אוהבים מישהו? תדאגו שהוא ידע. כן? לא מבינים אתכם? תסבירו, תראו איזה דברים פשוטים. רוצים תשובות? תשאלו. רוצים משהו? תבקשו. חיים קצרים. והזמן עובר, אז תעשו את זה פשוט, או שפשוט זה לא יהיה. תראו איזה מילים פשוטות. פשוט זה לא יהיה, תרתי משמע. לא, פשוט זה לא יהיה. זה אגב, זה תרתי משמע, זה כי זה פשוט זה לא יהיה, ופשוט זה לא יהיה. כן, זה בדיוק ככה. אבל תעשו את זה פשוט, כי אתם שמים לב שאני מחבר את זה למה שאמרתי קודם, שהחיים שלנו בבסיסם פשוטים. תזכרו. שלאן שהולכות המחשבות, לשם זורמות האנרגיות ושם נוצרות התוצאות. ואנחנו חוזרים כמו שהתחלנו. תזכרו שהחיים שלנו הם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים לסבך אותם, ואת כל היתר אני אשאיר לכם. ועכשיו יש לי שאלה. לאחר ששמעתם אותי, רוצים לשפר את איכות החיים? יופי, רוצים להגדיל את היכולת שלכם? יופי, רוצים להשיג מטרות שלכם? רוצים להגשים את החזון שלכם? רוצים ליהנות יותר מהחיים? ברור. אני כאן, חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. תודה רבה לכם. תודה רבה. מפגש לך.